שרה נולדה לפני כשנתיים וחצי בבית החולים שערי צדק. הכל נראה היה תקין, אבל 24 שעות לאחר הלידה, ערכי הסוכר שלה החלו לרדת והחלה ירידה בסטורציה, אחוז החמצן בדם. הרופאים בבית החולים שערי צדק החליטו להעביר את שרה לפגייה. אנחנו לא ידענו מה זה יכול להיות, רק אשתי הייתה עוד בבית חולים בתור יולדת, אני באתי לביקור. אני זוכר את עצמי, שואלת, אתה אחראית על הפגיעה, זה היה ביום שלישי נדמה לי, אם אנחנו נהיה בבית לשבת. הייתי בטוח שזה סיפור של כמה ימים, אני אשתחרר. לא רק שזה לא היה סיפור של כמה ימים, אלא שהמצב התדרדר, ושרה הועברה לטיפול נמרץ, היא עברה המון בדיקות, אבל הרופאים לא היה קצה חוט. הביאו רופא עיניים משערי צדק, הביאו רופא אור משערי צדק, ובדקו אותה וכל מיני בדיקות, ואז הגיעו והציל לנו מה שנקרא בדיקות גנטיות. למרבה המזל, ממש במקרה, כמה שבועות לפני ששרה נולדה, החל אחד המחקרים הגנטיים החדשניים בעולם על פגים במצב קריטי. במחקר הזה משתתפות כל הפגיות ברחבי הארץ ו-18 מכונים גנטיים. הפגיות התבקשו לאתר תינוקות עם בעיות שנראות בעיות גנטיות קשות ולהכניס אותם למחקר שאותו מוביל בית החולים מיכילוב. מה שלום שרה? וואה, היא ילדה אחרת מה שהייתה בתור תינוקת. צורת הראש של שרה הייתה שונה ולא היו לה שערות בראש ובגבות. בתוך ימים היא התקשתה לנשום, הסוכר המשיך לרדת והיא כבר הייתה מחוברת לחמצן. אני אזכור את השיחה הזאת כל החיים שלי. אני הייתי בטלפון, אשתי הייתה שם, היא קיבלה את התוצאות וסיפרו לנו שמצאו בשינוי גנטי שהוא שינוי נדיר ביותר. בגן ה-ODC, שזה לא אומר לי כלום. כשבררו מידע על התסמונת, הצטיירה תמונה קשה ביותר. הילדים שלוקים בתסמונת הזאת לא זזים, לא מתהפכים, לא הולכים, לא מדברים, לא מתקשרים, ולפעמים אין להם שיער. תוחלת החיים אינה ידועה, כי החולה הכי מבוגר בעולם, בן פחות מ-20. אמרו שזה הובחן רק לפני שנים בודדות, ויש רק 10 ילדים בעולם עם התסמונת הזאת. והיא הראשונה בארץ שהובחנה עם התסמונת. שרה בת שבועיים וחצי עם בעיות בריאותיות שמסכנות את חייה ועם הבחנה של תסמונת גנטית קשה. מנחם ואימא של שרה עובדי עצות. זו תסמונת נדירה, אף אחד לא שמע על זה. אז אנחנו עושים גוגל. ספרות רפואית. כן. מסתכלים על מאמרים ובאמת ראינו שיש מאמר שהתפרסם, ממישיגן באמת שהתפרסם כמה חודשים לפני. לאחר שקיבלו הרופאים בבית החולים שערי צדק את התוצאות מאיכילוב, הבינו שיש רופא אחד בעולם שמכיר את התסמונת הזאת. הוא זה שגילה אותה, והיא אפילו קרויה על שמו, דוקטור בפ ממישיגן. הרופאים בבית החולים שערי צדק יצרו איתו קשר באופן מיידי. הוא באמת היה מאוד נלהב, בואו ננסה איכשהו להביא לה את הטיפול ולהתחיל כמה שיותר מוקדם. בגלל הילדה הזאת שהייתה אצלם, שהתחילה לקבל טיפול ומאוד מאוד מאוד השתפרה. לא רק שחסכו משרה הקטנה עשרות בדיקות, דקירות וריצות אינסופיות לבתי חולים, כי לא יודעים ממה היא סובלת, אלא שבאמצעות המחקר הזה נמצאה תרופה למחלה הגנטית שהצליחו להבחן. תרופה שמתקנת את הפעילות המשובשת של הגן ומחזירה את היכולת של שרה להתפתח. זה בעצם הפרויקט הראשון בעולם שהראינו שברמה לאומית אנחנו יכולים לקחת בדיקות מ-25 פגיות ו-18 מכונים גנטיים שעובדים יחד על מנת לספק את ההבחנה הגנטית המהירה ביותר האפשרית. את הפיילוט הזה יזמה מחלקת הגנטיקה במשרד הבריאות שגם מימן את הפרויקט. הרעיון היה להכניס למחקר פגים מכל רחבי הארץ שנמצאים במצב קריטי ולעשות להם ריצוף גנומי כדי לנסות למצוא תרופות למחלות שלהם. אנחנו מדברים על בערך 60,000 ילודים שבמהלך הילדות המוקדמת התגלו עם בעיה. כמה מתוכם עם תסמונות גנטיות? בערך 80%. מהנתונים האלו עולה שיש אלפי תינוקות וילדים שנולדו עם תסמונות גנטיות ואינם מאובחנים. כאשר מאבחנים תסמונת שיש לה תרופה, מדובר כמו במקרה של שרה, ממש בהצלת חיים. לאחר אישורים של ה-FDA האמריקני וחברת התרופות, בגיל 3 חודשים הפכה שרה לתינוקת הראשונה בעולם שמקבלת את התרופה בגיל צעיר כל כך מהרופא היחיד בעולם שגילה את התסמונת שלה. She has a change in the gene ODC1 and the change in the gene there's kind of a hook on the end of the protein that gets caught to get degraded
and the mutation in the gene makes the hook go away and the drug gets rid of the enzyme. מדובר בתרופה אונקולוגית. דוקטור בפ, מבית החולים במישיגן, גילה באופן אקראי את היכולת שלה להילחם בפגם הגנטי של שרה. קיבלנו את התרופה, אנחנו... כמה זמן? לכמה זמן קיבלנו את זה? אתה אומר פעמיים ביום? פעמיים ביום, כל החיים. יש! מאז עברו שנתיים וחצי מילדה שחשבו שלא תזוז ולא תדבר ולא תנשום לבד ותחיה ללא שיער, שרה היום מתקשרת, הולכת כמה צעדים, וקוגניטיבית מבינה הכל. היא התחילה לאכול בעצמה, מהידיים מכניסה לפה. מוצקים. מוצקים. היא נעמדת בעזרה, נחזת על דברים. כאן, במכון הגנומי בבית החולים איכילוב, עשו את הריצופים ל-130 הבדיקות שהגיעו מפגיות ברחבי הארץ, ומכאן סיפקו את האבחונים המהירים. אנחנו לוקחים את הדגימת דם שנשלחה אלינו, מפיקים ממנה DNA, ואז הולכים וקוראים את כל הרצף של 3 מיליארד האותיות שמרכיבות את הגנום שלנו. ואז אנחנו לוקחים את המידע שקיבלנו מהאבא, האימא והילוד, מרכיבים מזה מודל של משפחה, ועושים אנליזה כדי לחפש מה גורם למחלה אצל הילוד. היום אנחנו מגיעים לתשובה. אנחנו יודעים מה יש לתינוקות האלה. אנחנו יכולים לנסות ולתת את הטיפול לתינוקות האלה. 65 תינוקות קיבלו אבחון מדויק, 14 תינוקות קיבלו אבחון כמעט מדויק. ל6 תינוקות נמצאו תרופות ברחבי העולם שאפשרו חיים. אם ההבחנה לא הייתה נעשית באותו שלב, היא הייתה נעשית בשלב יותר מאוחר. אבל אחרי שכבר אולי נגמר נזק, וחלקו יכול להיות גם בלתי הפיך. וזה האיכות של הפרויקט הזה, שלוקחים ילדים מאוד חולים, ובמידה ויש טיפול מותאם, אישית, הצלנו את החיים שלהם. היום שרה מחייכת, צוחקת ומתפתחת הרבה יותר מהר ממה שציפו. את התרופה היא תצטרך לקחת כל החיים, וההורים שלה יודעים. אין לדעת מה יהיה וכיצד היא תתפתח. היא בכל זאת הילדה הראשונה בעולם שמתועדת בספרות הרפואית, שמטופלת בתרופה הזאת מגיל כל כך צעיר.